אנחנו נגיד כמה עניינים, ענייני החג, בהגדה של פסח, שאנחנו זוכים לזה, זכינו לזה. וחז"ל אומרים, ויקרא בה, שאין הקדוש ברוך הוא חפץ בקילוסן של רשעים. יבוא רשע, יבוא לשבח לקדוש ברוך הוא, אז זה כביכול, תעשה מעשים טובים קודם. לכן אומר החידה, שכאשר אנחנו באים להגיד הגדה של פסח, ההגדה זה כנגד האי האחרונה שבשם הקדוש ברוך הוא י' כו' כ', ומתחפרים כל עוונותיהם של ישראל. אחד שאומר ההגדה של פסח, חייב שיתחפר לו עוונותיו. חילה. למה? איך יגיד שבח להקדוש ברוך הוא והוא לא בסדר? לכן השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא מחפר עוונותיהם של ישראל, כאשר האדם זכה וקרא את מהאגדה של ליל הסדר. לכן אומר, ה' לחמניה. מה זה ה'? ה' הזאת זה ה' של שמו של הקדוש ברוך הוא. ואז אם אלא שאדם אומר את שבחיו של הקדוש ברוך הוא, מתחפרים לו כל עוונות ה... לכן זכינו, השתבח שמו. למה? אם אדם אחר שלום הוא לא בסדר, אז ביקרה במדרש רב בפרשת ויקרא כתוב, אין הקדוש ברוך הוא חפץ בקילוסן של רשעים. הפה שלו, אתה בא לשבח אותי, לכן צריך שתחפרו עוונותיהם של ישראל. מעין מה שאמרו אבותינו לגבי אליהו הנביא, שהקדוש ברוך הוא העניש אותו, שכביכול, מה זה העניש? אתה צריך כל ברית להיות. למה? קינת השם צבאות אמר, עזבו בריתך ישראל. אמר, אתה אומר דלטוריה על בניי, חייך? שכל ברית אתה צריך לבוא, ברית באמריקה, ברית ביזדין, אתה תיסע בעפיפתו, וחמישה ושישה כנפיים, שש כנפיים לאחד, חייב לבוא לכל ברית וברית. למה אתה אמרת שעזבו בריתך ישראל? ישראל מסר נפשו על המילה, כמו שאומרים במסכת שבת, עליך הורגנו כל היום, זו מצוות המילה שמסרו נפשם עליה. אז איך אתה אומר שהם עזבו בריתך ישראל? אמרנו, טוב. אבל איך אני אבוא שמה? אני אבוא, יש שמה אנשים, לא, אבי הבן לא בסדר. בעל חטאים, איך אני אהיה עמו באותו מחיצה? אמרנו, אתה יודע מה? יאללה, מוכל עוונותיו של אבי הבן. והסנדק מה? סנדק גם כן, יאללה. אבל הציבור שמה לא בסדר, אולי יש אנשים לא בסדר, איך אני אבוא שמה? אמר, לא, גם להם מחול. אז כלכן ברית, אנשים מהדרים להיות בברית מילה, למה? כי יש סגולה לכפרת עוונות, מתחפרים עוונותיהם של ישראל, למה אליהו הנביא אומר, אני לא יכול להיות פה. לכן, הקדוש ברוך הוא עשה מתנה. מי שנוכח בברית, אם מערה כמובן בתשובה, יחזור בתשובה, אז מתחפרים לו עוונותיו. כמובן, כל זה שהוא מקבל על עצמו, לא לשוב לאותו החטא. הרי אפילו ביום כיפור, אחד הלך לאלף בריתות, מיליוני בריתות, אשרי ישראל הולכים לברית, מברית לברית אשרי ישראל. יבוא לעולם הבא, יגיד, רגע, מה זה הרשימה של העבירות? אתה יודע כמה בריתות אני הייתי? נו, אז למה לא מתכפרים עוונותיי? זה אך ורק הוא מקבל על עצמו לא לעשות יותר מאותו אחד, חוזר בתשובה, כמו להבדיל ביום כיפור. אפילו יום כיפור, האומר לחטא ואשור, אין יום הכיפורים מכפר. אז ברית מילה לא קרה מזה, אם הוא באמת מקבל על עצמו, אז באמת מתחפרים לו עוונותיו. אז, מה זה? לא יושב את דעתו של אליהו הנביא. למה כולם צדיקים? אז מה לעשות? טוב, מה לעשות? אבל מצידו הוא כבר סידר את העניינים. אמר לו, אני מוכן לזה עכשיו, מה לעשות? זה כבר, זה בחירה. אין מה לה, הבחירה, אי אפשר לשנות את הנקודה של הבחירה, זה הבחירה של האדם. אבל אם ירצה, מקבל תשובה, בפרט בשעה שרואה את הדם של המילה, כך כתוב, ישתדל לראות את המילה, את הדם של המילה, זה העיקר, על הידיים של המועל, על הלא משנה, מה העיקר של הדם של המילה, זה דבר מאוד גדול. בכל אופן, גם בהגדה של פסח, אשרי ישראל, כולנו מנוקים מעוון, הקדוש ברוך הוא אומר, אתם רוצים להגיד הגדה של פסח, איך תגידו חס ושלום, ויש עבירות? לכן השתבח שמו, אומר ככה כותב החידה בספר דבש לפי, שעוונותיהם של ישראל מתכפרים בשעה שהם אומרים את ההגדה של פסח. כי לא יכול להיות אדם שהוא לא בסדר, שיאמר הגדה של פסח, זה השתבח שמו. לכן אנחנו זכינו
ברוך השם, צריך רק לשמור על זה. וישר אחריכן, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את מצוות החג, מצוות ספירת העומר, כדי שזה הכנה בעזרת השם ליום מתן תורה שיבוא עלינו לשלום. בכל אופן, השאלה הידועה שכבר שאלו המפרשים, הרדב"ז בתשובה, הרדב"ז שואל שאלה מאוד חשובה בענייני החמץ. אומר, אנחנו יודעים בכל האיסורים שיש בתורה, בשר בחלב, נבלה, טרפה וכדומה, בשישי, בטל בשישי. מהתורה אפילו חד ביטרי בטיל, מהתורה אחרי רבים להטות, אפילו יתערב לך חתיכה אחת בשתי חתיכות, בטל. רוב, מה זה רוב? אפילו חתיכה בשתי חתיכות. אבל חכמים באו ואמרו בשישים, כן, אם שאומרים חציצין ומחיצין הלכה למשה מסיני, יש דעה רטבה כותב, שזה מעין דאורייתא, השישים האלה, זה מעין שיעורים חציצין שאמרה אמר מסכת סוכה, זה הלכה למשה מסיני. בכל אופן, בשישים. אדם יתערב לו בפסח, חמץ במשהו, כן? אפילו יתערב באלף, הכל אסור. כן, כמו שמספר, הבן איש חיים מספר, למה אסרו את האורז, הרבה מקהילות ישראל לא אוכלים אורז, מביא את הפרי חדש שהיה מעשה בזמנו, עשו סעודה גדולה, מתאר את זה על הבן איש חי בלשון שלו היפה, פתאום רואים על פני כל התבשיל, שם של האורז, היה שם חיטה אחת בקועה, אם החיטה מבוקעת, מחמיצה את הכל. היום, ברוך השם, האורז נקי, כן? אפילו תולעים כבר אוכלים אוכל אחר, כנראה האורז כבר נמאס עליהם, אז לא מצוי תולעים. פעם אני זוכר, כל אחד צריך לבדוק. גם עכשיו צריך לבדוק, אבל ברוך השם לא מצוי, יש עין אלקטרונית, יש זה, מוציאה את כל הלכלוכים ואת כל המעין בישים. כל אופן בזמנה, פתאום רואים חיטה על פני האורז, כנראה מהסקים או בגידולים, יש שדה של אורז ליד זה, יש שדה של חיטה. כל אופן, כל התבשיל כולו נאסר, ככה ההלכה. חמץ במשהו, שואל הרדב"ז, נתתי דעתי לחקור, מה העניין שחז"ל החמירו בעניין הזה של חמץ, כן? אפילו נגיד דוגמה, חצי שיעור אסור מן התורה, כן? למשל, אנחנו יודעים כל האיסורים זה בכזאי, לא תאכלו, סתם אכילה זה בכזאי. מה האדם לוקה, אם חס שלום אכל חזיר, כמה אכל? כזאי. אכילה זה בכזית, נבלות, טרפות וכדומה, זה כזית. אבל אם אחד אכל פחות מכזית, פחות מכשיעור, כמו גרגיר סומסום, כזה קטנצ'יק, חצי שיעור, אין פירושו דווקא חצי כזית, אלא אפילו מיליגרם אחד, זה נקרא חצי שיעור. אכל מיליגרם של חזיר בר מינן, מלכות אין, למה הוא לא אכל כזית, אבל זה נקרא חצי שיעור. חצי שיעור אסור מן התורה. יש בגמרא מסכת יומא דף עין ד', מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש. ריש לקיש אמר, מדרבנן זה אסור. מהתורה לא אסרו, התורה לא אסרה אלא כזאי. אבל רבי יוחנן אומר לו, חצי שיעור אסור מן התורה. ככה שיטתו וכך נפסק להלכה. רבי יוחנן וריש לקיש, הלכה כרבי יוחנן, חצי שיעור אסור מן התורה. מאיכן הוא למד? יש פסוק, כל חלב לא תאכלו. מה זה כל? כל זה מיותר, תגיד חלב לא תאכלו, מה זה כל חלב? אפילו חצי שיעור, חצי שיעור. ריח זה מהתורה? ריחה לאו מילתאי, זה סוגיה מאוד ארוכה במסכת חולין. היה הרמזוז שמשמרו אומר, רימה לא הייתה בו, רימה ראשי תיבות, ריחה מילתאי, ראשי תיבות, אז הוא שמח את זה, יש מחלוקת בגמרא עם ריחה מילתאי או לאו מילתאי. להלכה ריחה לאו מילתאי, אומר רימה לא הייתה בו, רמז, כן, רימה זה ראשי תיבות ריחה מילתאי, להלכה לא הייתה בו, אין לנו הלכה של ריחה מילתאי, אבל אדם עובר בשוק, כן, מריח בר מינן עובר עכשיו בעיר העתיקה בשלוש שמה אני יודע מה, מריח ריח, אז כל מראה וריח אין בו משום מעילה, כן? להלכה אין בזה איסור, אבל לא ראוי שמזיק לנפש, האריז"ל אומר כל ריח רע שהאדם מריח זה מזיק מאוד לנפש, צריך להתרחק מריחות שאינם טובים, אבל מצד ההלכה אין איסור. אבל אם הוא אוכל ממשות, חצי שיעור, אפילו פירור של נבלה, טרפה וכדומה, זה נקרא חצי שיעור.
חצי שיעור אסור מן התורה. כך נפסק להלכה, כמו רבי יוחנן. מאיפה הוא לומד את זה? שיש פסוק, כל חלב לא תאכלו. כל, אפילו לרבות משהו. כל, אפילו משהו. משם אנחנו למדים לכל האיסורים שבתורה, שאסור לאכול אפילו מה. אחד יגיד לך, תשמע, מה הבעיה? התורה אסרה לאכול כזית? אני לא אוכל כזית, אוכל פירור. אסור, אסור. גם הרמב״ם כתב את זה בהלכות פסח, אבל הרמב״ם הביא פסוק אחר. הרמב״ם הביא כל חמץ, משהו פסוק. שואלים המפרשים למה הרמב״ם שינה, הרי הגמרא למדה את זה מכל חלב. למה הרמב״ם, כל מחמצת, הרמב״ם לומד מפסוק אחר. כל מחמצת. שואלים פה הרלב"ח, הכסף משנה, למה הרמב״ם שינה? אז יש בזה כמה תירוצים, לא כרגע הזמן לתרץ. אחד התירוצים זה שזה הייתה לו שעת הכושר. יש שני סוגים. יש חלב, כל חלב, חזיר, ברמינה, כל הדברים האלה, לא היה להם שעת הכושר. מה זה לא היה להם שעת הכושר? אף פעם זה לא היה מותר. יש מצב שמותר לאכול חלב, יש מצב שמותר לאכול חזיר, אין לו שעת הכושר. אבל חמיץ, היה לו שעת הכושר. מה פירוש? ערב פסח, יומיים לפני וכו', מותר לאכול חמץ, כל השנה לא אוכלים חמץ. מגיע פסח, אסור. זה נקרא, הייתה לו שעת הכושר. התורה אסרה בחג הפסח לאכול חמץ, זה איסור אחר. מתרצים את הרמב"ם ככה, יש שני סוגים של איסורים. יש איסור שלא הייתה לו שעת הכושר, כמו חלב, כמו דם, כמו חזיר וכדומה. אלה איסורים שאף פעם לא היו מותרים. אז זה אמרנו חצי שיעור אסור מן התורה, הבאנו את הגמרא שהפסוק כל חלב. אבל הרמב״ם אומר, מי אמר לי, אולי בחמץ, חמץ זה היה לו שעת הכושר, זה איסור אולי יותר קל. בכל אופן, גם זה אסור, חצי שיעור אסור מן התורה. הלכה, אפילו באלף, כן? כל שיעור, חמץ בפסח, בכל שיעור. הבן ישעיהו אומר, עשו סעודה גדולה, אולי עשו מסכת, לא יודע מה היה ברית, לא יודע מה היה שם, פתאום רואים חיטה בתוך התבשיל של כל האורז. כל האורז נשרפה, יש פעם פי מיליון, לבטיל, חמץ ומשהו. למה? שואל הרדב"ז, נתתי דעתי לחקור ולשאול. הרדב"ז זה לא ספר מוסר, זה ספר שו"ת. הרדב"ז היה בצפת, שלו שו"ת שהוא במשך 80 שנה, יש שם בתאריכים של התשובות שלו, אז יש שם במשך 80 שנה אלפים של תשובות. יש לנו את השו"ת הזה, שו"ת הרדב"ז, ארבע כרכים. אז יש לו שם אלפים של תשובות. אחת התשובות, כתבתי את סימן שלו, הסימן שלו מופיע ברדב"ז, חלק ג' סימן תקמ"ו. שם הוא אומר, חיפשתי ולא מצאתי, מדוע החמירו רבותינו כל כך בחמץ בפסח, שאפילו באלף לבטיל, ואין לו ביטול בכלל. מה מצד גדרי ההלכה? לא מצאתי סיבה. יואי, אשריך. אומר הרדב"ז ודע שרק בגלל שהוא נמשל ליצר הרע וחמץ רומז ליצר הרע וצריך לבטלו ולא להשאיר ממנו אפילו כלשהו. כך אומר הרדב"ז. הרדב"ז זה לא ספר מוסר, זה ספר הלכה. אומר אין שום הסבר לזה למה החמירו חז"ל כל כך בחמץ. נוסיפו על דבריו מה ששאל רבי אלעזר את רבי שמעון בר יוחאי בזוהר. בזוהר שאל רבי אלעזר את רבי שמעון בר יוחאי, אם אתה אומר כל כך החמץ הוא גרוע מאוד והחמץ הוא כל כך וכולי, רומז ליצר הרע וכולי וכולי וכולי, כל השנה לא נאכל חמץ. למה כל השנה אוכלים חמץ? אז אמר לו, זו השאלה, מי שאל אותה? רבי אלעזר אמר בנו של רבי שמעון בר יוחאי. בזוהר פרשת ויקהל, הזוהר מופיע, לא כתבתי, אולי פה כתבתי, כן, הזוהר פרשת תצווה, דף קפ"ג, שם שאל רבי אלעזר את רבי שמעון בר יוחאי, למה אתה, אם התורה הייתה עושה את כל השנה חמץ? אמר לו, משל למה הדבר דומה? אדם היה חולה, חולה, אומר לו, תשמע, בגלל שאתה אכלת מאכל מסוים וכולי, שבוע שלם אל תתקרב לאותו המאכל. תתנקה, הגוף שלך יתנקה, ואחר כך תבריא. אומר גם כן, כמו שהחמץ הוא רומז ליצר הרע, כדי שאנחנו רוצים את החמץ, הרי אי אפשר, האדם לא יכול בלא לחם,
כי לא על הלחם לבדו יחיה האדם, אבל הלחם הוא מאכל האדם. לכן אנחנו כל השנה כולה אין לנו אפשרות, אין לחיה, אבל כביכול כמשהו רומז ליצר הרע, אנחנו לא יכולים גם בלי יצר הרע. יצר הרע והנה טוב מאוד, המדרש אומר פרשת בראשית, הנה טוב מאוד, הנה טוב זה יצר הטוב, מאוד זה יצר הרע. יצר הרע הוא גם טוב לעולם, למה? בלי יצר הרע אדם לא, על מה יקבל שכר? צריך אקשן בחיים, כן? שהוא נלחם ומנצח, אז יש איזה, מה טעם שהוא יבוא ימים שאין בהם חפץ? אמרה אומרת, והגיעו ימים אשר תאמר אין לי בהם חפץ, אלו ימות המשיח, שאין בהם לא שכר ולא כלום, האמת היא ברורה. אז היצר הרע הוא נותן לאדם את הכוח של המלחמה והניצחון, ואז ישתבח שמו מקבל שכר. בכל אופן, זה העניין של היצר הרע. בכל אופן, העניין הוא שהתורה ציוותה אותנו אפילו במשהו להיזהר מהחמץ, להיזהר בו מכל שהוא. ידוע שהאריז"ל אמר, מי שנזהר מחמץ בפסח, מובטח לו שהוא לא יחטא כל השנה כולה. אז יש גרסאות, לא בדיוק ברור איך זה יכול להיות. מובטח לו שהוא לא יחטא כל השנה כולה, הנה אנשים חוטאים. אז יש במחברת הקודש, הביא את דברי האריז"ל קצת בשינוי לשון. טוב, לא כזה, לא כרגע הזמן. בכל אופן, מה התפקיד שלנו? אנחנו בעזרת השם יתברך שיש לנו את העניין הזה של ימי הפסח. התורה אומרת, תשמע, אולי נביא מעשה שהיה, ואז לפי זה נסביר. היה בזמנו רוטשילד, רוטשילד, כולם שמעו עליו, היה עשיר גדול מאוד. היה עשיר גדול, אבל צדיק היה, בעל חסדים, באמת תרם הרבה. אז הוא היה באנגליה, בא אליו לבקר אותו אחד הרבנים, לא זוכר שמו, נדמה לי זה היה אדמו מבובוב, ככה אני זוכר, אבל לא בטוח, לא משנה, אחד מהרבנים הגדולים, בא לבקר אותו, נסע, והוא כך התרגש וכו', הראה לו, איזה דירה, איזה פאר, היה עשיר גדול, מראה לו את כל הפאר, עכשיו אומר לו, תשמע כבוד הרב, אני רוצה להראות לך משהו. מה עשה? הראה לו איזה דלת צדדית ככה, אולי היה מכוסה באיזה ארון, פתח לו שמה, אומר לו, הרב רואה, פה זה דירה לפסח. מה דירה לפסח? הנה, הרב רואה, הכל מוכן, אפילו החליפה על הקולה הראה לו, בארון שלו, הכל, אני רק עובר את הדלת. ערב פסח, סוגר את הבית של החמץ, עובר לבית של הפסח. איזה, הכל מסודר שם עד הפריט האחרון. הוא חשב בטח הרב התפעל, ישמח, אילו אשריך, הוא רואה שהרב לא מצא חן בעיניו כל כך. לא התלהב, לא התלהב מזה, מחמיץ פנים כזה. אומר לו, רבנו, מה? זה לכאורה דבר טוב. מה לא תשמע? הקדוש ברוך הוא מצווה את האדם שהוא על השולחן שהוא אוכל כל השנה חמץ, ועל הכיסא שהוא כל השנה אוכל במקום מלא פירורים של חמץ, שעל הכיסא הזה הוא יישב ויבדוק, ויבדוק כל החורים והסדקים, באותו הבית, באותו המיטה, באותו השולחן, אפילו באותם הכלים. הכלים, אנחנו כבר קשה לנו, אבל מי שרואה את ההלכה, מי היה לו פעם כלים של פסח? בקושי היה מה, היו מגעילים, מכשירים את הכלים, אבל אותו הכלי אני אכלתי חמץ, באותו הכלי תאכל כשר לפסח. למה? שהקדוש ברוך הוא אומר, לא יחשוב האדם, אני אברח ויעשה לי דרך משלי, לא, אלא הקדוש ברוך הוא רוצה את המלחמה, רוצה באותו, אפילו באותו המצע. הרי מה זה מצע, מה זה חמץ? אותו הדבר, מה ההבדל סך הכל ההיא הקטנה, כן, מה ההבדל בין חמץ לבין אותי, זה אותם האותיות, בין וצדיק, סך הכל ההבדל בחטא, בין ההיא לבין החטא, מה הופך אותו? הופך אותו לחמץ, אם 18 דקות עברו, נהיה חמץ. אין שום הבדל בין חמץ למצע. ההבדל הוא הבדל קטן מאוד, השמירה הזאת מהחמיצות. אומר הקדוש ברוך הוא, אפילו בלחם שאתה אוכל, שמזה אנחנו עושים את המצע, שמה גם כן אתה צריך להיזהר שלא יהיה חמץ. למה? בגלל שכל העניין הוא שיצר הרע הוא נמשל החמץ, והקדוש ברוך הוא אומר, אתה תשב בכיסא הזה, שב על השולחן הזה, תנקה את הכל, ו... תעשה את המצוות כמו שאני ציווה. למה? לפי דברי הרדב"ז זה מובן. הואיל וזה הכל רומז ליצר הרע,
שאנחנו מצווים לבאר אותו. כמה שאנחנו מצווים לבאר אותו, אז זה נמצא איתנו. אלא מה? צריך כל הזמן להילחם איתו. לכן אנחנו צריכים דווקא באותו המקום, היום יש תופעה, לצערנו אני אומר, נוסעים לחוץ לארץ, תראה מלא בעיתונים, מלא זה, בוא להרי האברסט, בוא לקורדים, אני יודע, לגרמניה, שאני יודע איפה, בקרפטים, תבוא להרי הקרפטים, מה אתה עושה שם? מה אתה עושה שם? זה בעיה, זה דבר מאוד חמור מאוד. אדם, אחד חולה ברבילן, אשתו לא מרגישה טוב, וכדומה, יש מקרים. אבל ככה שנהיה תופעה שאנשים עוזבים את המקום, אמרתי למישהו, תגיד לי, אם בלי בית המקדש, מה תעשי? אנחנו כולם צריכים לבוא לפה, אתה עכשיו בערב פסח נוסע לקרפטים, אתה צריך לאדרבה, הכל מעלין לירושלים, אתה יוצא מארץ ישראל, אם יתאה בית המקדש יבוא עכשיו, צריך קורבנות פסח, איך תעשה? אתה נמצא בקרפטים. אז אם כן, זה לא מנהג טוב, אלא אדרבה ואדרבה, שאדם תורח, התרחה במצווה, ההזעה שאדם מזיע ותורח במצוות של החג, ותורח בכל הדברים האלה, זה מכפר לו על כל עוונותיו. לכן אדרבה, צריך שהקדוש ברוך הוא אומר, שאתה צריך דווקא בדברים האלה לעשות. יש מכתב שהרמב״ם כותב לבן שלו, יש כתבי הרמב״ם, יש לשון מאוד יפה, כתבתי את זה פה, לשון מאוד יפה של הרמב״ם. זה דברי הרמב״ם, גם הרמב״ם הוא לא תפקידו להגיד לנו מוסר, אבל בכל אופן הוא כותב דברים מאוד יפים. אומר הרמב״ם באיגרת, ויש לך בני לדעת, כי פרעו מלך מצרים הוא יצר הרע באמת, וישראל כולם הם קידמו את השכל האנושי, ומשה רבנו עליו השלום, הוא השכל האלוקי, ומצרים בכללו הוא הגוף, וארץ גושן הוא מקום הלב. וידעת כי בני ישראל הם אשר שלט בהם פרעה הרשע ועבדו בעבודת פרך, אבל משה רבנו עליו השלום אין להם עליו שום כוח ולא שליטה. ומשה ואהרון דבר אחד, אמנם מעורר הכוחות הוא משה, ומעורר החומרים הוא אהרון. זה מכתב שכותב הרמב״ם לבן שלו, מביא לצאת גרת מוסר. אומר לך, אנחנו קוראים בתורה פרעה, מצרים וכדומה, אבל לא נחשוב שזה כביכול, ודאי, פרעה, מצרים, עם ישראל היה, אבל זה כביכול בדרך משל. והרמב״ם בעצמו כותב בהלכות תשובה, שעל פרעה הרשע ננעלו ממנו דרכי התשובה, שהאדם, אומר הרמב״ם, גם אדם חס ושלום יכול להיות כמו פרעה. בהתחלה, במכות של פרעה, אז הכביד את ליבו. הוא בעצמו הכביד את ליבו. אחר כך כתוב, כי אני הכבדתי את ליבו, ניטל ממנו כוח הבחירה, אומר הרמב״ם. בהתחלה, פרעה היה יכול, אבל אחרי שכל כך הוא הרשיע, ורואה את הניסים, ורואה את הכל, הוא נשאר באבן, כי כבד לב פרעה. הלב שלו נהיה כמו אבן, כבד לב פרעה, אז כבר ניטלה ממנו הבחירה. או, אומר הרמב״ם, הרמב״ם אומר מפורש, ביד האדם יכול להיות, אם האדם חס ושלום מגיע למצב כזה שהוא, יש מצרים שמגיע, שנטלה ממנו הבחירה, יש אנשים שהם לגמרי, צד שני, כתוב, אפילו ירובעם בן נבט, אפילו מנשה שלא השאיר עבודה זרה בעולם שלא עבד, חתר לו הקדוש ברוך הוא חתירה מתחת כיסא כבודו. בפשטות, משמע שהיהודי הוא קצת אחרת, אבל בכל אופן הרמב״ם אומר שאדם יכול חס ושלום להפסיד, בגלל שכבר ניתן ממנו כוח הבחירה. ואומר הרמב״ם באיגרת, תדע לך, מצרים זה הגוף של האדם. פרעה זה יצר מתאר את כל העניין של מצרים, המצרים והכל, הוא מתאר את זה לאדם בחיים שלו, יש לו את אותו התופעה. יש לו את משה ואהרון. מה זה משה? זה הכוח השכלי וכו'. מסביר דברים מאוד יפים, הלב זה ארץ גושן. והאדם צריך להשליט את הגוף, את השכל שלו על התאוות, על המידות, וככה הוא מנצח את יצר הרע. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, יש לנו, אנחנו עכשיו קוראים, מתחילים בעזרת השם, לקרוא את הפרקי אבות, גם כן להכין, הכנה, לקראת השם מתן תורה, דרך ארץ קדמה לתורה, שעם ישראל יצא ממצרים, כן? אז לא סתם יצאנו. והוציאך את העם תעבדון
את האלוקים, תעבדון זה תעבדונון. עם ישראל לא יצא סתם ככה בשביל לאכול, אני יודע מה, פיצה או פלאפל, לא. יצאנו בשביל לעבוד את האלוקים. לכן צריך דרך ארץ קדמה לתורה. לכן 50 יום אנחנו עסוקים שם בתיקון המידות. לכן קוראים פרקי אבות. יש דבר מאוד יפה, המשלים את הדברים של הרמב״ם. הנפש החיים, רבי חיים מוולוז'ין, יש לו ספר, רוח חיים על פרקי אבות. שם הוא כותב דבר יפה מאוד. יש לנו במשנה בפרקי אבות 10 ניסים נעשו לאבותינו במקדש. כן, לא הפילה אישה מריח הרע הזה, לא נרזו בית המטבחיים וכולי, 10 לא מצא מקום בירושלים. אחד מהניסים שלא קיבו הגשמים עצי המערכה. הוא היה מזבח החיצון, מזבח הפנימי. מזבח הפנימי היה מקורה, מאיפה הוא כתקטורי, אבל בחוץ היה מזבח הנחושת, חובנות, על 32 אמה, מקום גדול, ענק, תחת כיפת השמיים. ואש תמיד תוקד על המזבח, לא תכבה. אש, כן? תוקד על המזבח. צריך כל הזמן שיהיה אש על המזבח. וירדו הגשמים על עצי המערכה, ולא קיבלו הגשמים. זה נס גדול, אחד מהניסים, זה היה שירדו הגשמים על עצי המערכה, ולא קיבלו הגשמים את מעצי המערכה. שואל רב חיים מוולוז'ין, הגמרא אומרת שהקדוש ברוך הוא לא עושה, לא עביד ניסה למגנה. לעשות סתם נס בחינם, אם אין צורך בו, הקדוש ברוך הוא לא עושה. אז מילא שאר הדברים לא הפילה אישה מריח הזה, זה ריח של הקורבנות, עד יריחו היה הריח, היום עומד, הבהמות ביריחו היו מתעדשות מריח הקטורת, מריח הקורבנות, אז אישה עוברה עוברת שמה, סכנה, מריחה רוצה לאכול, אסור לה לאכול מהקורבנות, אם זה לא קורבן שלה, יש קורבנות אסור לאכול, ואם היא לא בעלת הקורבן בוודאי אסור, יכולה להפיל, נעשה נס שלא הפילה, לא נראה זבוב, בית המטבחיים, אתה מתאר לך היום קצבייה פשוטה, כמה זה, מלא זבובים באים. שם מלא קורבנות, אלפי קורבנות ביום, אין זבוב אחד. זה נס. אבל פה, מה צריך לעשות את הנס הזה? הרבה פעמים יורדים גשמים, ולא מכבים, לא היינו עכשיו ערב פסח, ראיתם, זוכרים, שרפתם חמץ, אה? שרפנו חמץ, ירד גשם. איזה גשם ירד, השתבח שמו. כנראה, הקדוש ברוך הוא מחזיר חובות. נשאר כמה חורות, אפילו אמרנו מוריד אתה, לא הוריד לנו אתמול גשמי ברכה. זה עדיין אפשר להגיד גשמי ברכה. אז מוריד גשמים, ועדיין נשרפנו את החמץ. זאת אומרת, כאמרה אומרת, חלקה זו תימטר, חלקה זו לא תימטר. אומרת, אמרה מסכת תענית, זה שתי אנשים, ראובן ושמעון. זה גידל בשדה שלו, זה גידל בשדה שלו. אותו הזמן זרעו, אותו הזמן חרשו, אותו, הכל אותו דבר. לראובן גדל פלאי פלאים, איזה יופי. לחברו שמעון לא גדל. למה? עשינו הכל אותו דבר, אותו האדמה, מה לי, מה ההבדל ביני לך לביני לבינך? אומרת אמרה, חלקה זו תימטר, חלקה זו לא תימטר. יורדים הגשמים, לא ירדו באותו המידה. לראובן ירדו לו בשפע, גידל לו את הפירות שלו. חברו לידו, מסיבות שהקדוש ברוך הוא רצה, לא הוריד לו הרבה גשם, אז הפירות שלו לא גדלו. חלקה זו תימטר, חלקה זו לא תימטר. אתה רואה, יורד גשם, אבל לא באותה עמידה, אתה נראה לך זה אותו דבר, כל כיפה יש לכתורת. אז אם כן, למה הוא צריך הקדוש ברוך הוא לעשות נס כזה גדול שירדו הגשמים על מצי המערכה ולא יתקבעו הגשמים? מה קרה? אפשר להוריד גשם ועדיין האש נשארת. טוב, אז זו השאלה שהוא שואל. אולי התשובה יותר חזקה מהשאלה, הוא רוצה יותר להגיד את הרעיון שבדבר. אומר, תדע לך, יש פה רעיון, זה לא סתם מה שחזל אומרים. אומר, הגשם זה מראה על גשמיות, על גשם. והאש זה מראה על רוחניות. אש תמיד תוקד בו, באדם. הרוחניות, המצוות. עכשיו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה שהגשם ירד על האש, הגשמיות תרד על הרוחניות, ואתה תדאג לכך, שהאש תנצח. אומר רב חיים מוולוז'ין, הרעיון המוסרי שיש כאן, יש הרבה אנשים, אומר, תשמע, אם הייתי מסתדר עם האישה בבית, הייתי יכול לבוא לשיעור תורה. אם מס הכנסה יש לי עכשיו בלגן, הייתי יכול... אם הקדוש ברוך הוא יסדר לי, שמס הכנסה יישאר, לא יודע, בג'נה, ואני אוכל לבוא לשיעור, והכל יסתדר, שהאש יהיה לבד,
והגשמים יהיו לבד. למה כל פעם שאני בא לרוחניות, תמיד יש גשמים על עצי המערכה. הגשמיות באים לי על עצי המערכה. אני רוצה ללמוד, רוצה לעשות רצון השם יברך, אבל תמיד זה מתנקש לי ביחד. רוצה להבין, נגיד צדקה, אני רואה שמצוות, הוא מרגיש מלחמה, רוצה לתת איזה צדקה, ביצר אומר לו, תשמע, מה, מי אמר שהוא בכלל זקוק? מי אמר שזה? יש לו מלחמה. אז כל פעם בן אדם הוא נלחם, יש לו מלחמה בין הגשמים לבין עצי המערכה. מה האדם אומר? תשמע, למה צריך כל הזמן הגשמים על עצי המערכה? גשם לבד ורוחניות לבד. אומר לו, גשמים על עצי המערכה. אתה צריך שהגשם ייפול על הזה, וכל פעם לנצח את היצר הרע. יש לך איזה קושי לבוא לשיעור, אני יודע מה, עייף, בן אדם לא מרגיש טוב, עייף, וכדומה, נלחם. אז מה בן אדם אומר? תשמע, למה תמיד שאני בא לשיעור, יש לי כאבי ראש? למה שאני הלכתי לעבודה, הראש ברוך השם עבד? אומר, יגיע כפיך כי תאכל. כשאתה הולך לעבודה, אתה עובד בידיים, אז זה הידיים, אבל הראש לא צריך לעבוד. הראש יכול לחשוב בדברי תורה גם כן. אבל בכל אופן, שהוא בא לשיעור נהיה עייף. למה? אומר, זה העניין. שיהיה תמיד כמו החמץ. האדם לא יגיד, אני מוכן, אבל למה אני צריך לעבוד קשה? לא, אתה על אותו השולחן, על אותו הבית, על לנקות את הפלור, ואשרי נשים צדקניות, בנקות לך את האבק של הפלורוסנטים. ממתי האבק זה חמץ? אבל הם אמרו לפרו, אל תדאג, אתה תשחרר אותנו 210 שנים, אנחנו נדאג כבר לעבד את הגברים שלנו, שהגברים יעבדו בפרך. אומר לו, מה יש פה לנקות? אומר לו, תנקה, מנקה, מה יעשה? יש לו ברירה, אשתו אומרת לו, מעבידה אותו, משלימה את השעבוד שהיינו צריכים לעזור במצרים, אשרי ישראל, חס ושלום, היא לא. מה זה? אבל אשרי ישראל, כתוב בהלכה, לא לגעור בנשים, כך כתוב. לא לגעור בנשים, כי כל מה שהן עושות, זה הכל נובע מצדקות, מקדושה וטהרה. אבל לפעמים כאלה מגזימים, כל צריך גם במידה או במשקל. אשרי ישראל. אז זה לא דומה מה שהיה בזמן הגמרא, אנחנו ברוך השם הכל, יש היום יותר כולה, מי היה לו פעם אחת פעמים, מי היה לו נייר כסף, צריך להכשיר את השיש, להכשיר את הגז. היום עובדים קשה, היום גם עובדים, אבל הרבה יש השתבח שמו סייעתא דשמיא להקל. בכל אופן, העבודה הזאת, היא כדי לבאר את היצר, מה יגיד האדם, אני אעשה כמו הרוטשילד, אני אעבור דירה, אסע לאמריקה, למה אני אעבוד קשה? אסע בתמלות, מחלו, אתה מפסיד את כל המהות של עניין הפסח, שהקדוש ברוך הוא אומר, תלחם ותעשה ותשמיד את ה... ותתרח במצוות, זה דבר מאוד גדול, אנשים לא מבינים, אפילו הרשע בהגדה, מה העבודה הזאת לכם? מה קרה לכם? תסעו לבית מלון, למה אתם עובדים כל כך קשה? מה אתה אומר לו? אף אתה כהה את שיניו, ואמור לו, אילו היה שם לא היה נגעל. כהה את שיניו, למה תיתן לו בוקס בשיניים? מה קרה? למה להקוט את שיניו? ידוע, יש פירוש של החידה. החידה אומר, אם תיקח מאותיות רשע, כמה זה יוצא לנו? 570. תוריד משם אותיות שיניו, שזה 500, כמה זה? 366, יצא לך אותיות צדיק. תוריד מהרשע, תוריד שיניו, הפתה, כה את שיניו, תוריד ממילת רשע, תוריד מילת שיניו, יצא לך צדיק. זה פירוש האחידה עליו, השלום אומר. אבל יש הסבירו ככה, אומרים לו לרשע, אתה בשביל מה אתה רוצה להיגאל מפרעו? הפתה, אילו היה שם, לא היה נגאל. למה לא היה נגאל? בשביל מה אתה רוצה לצאת ממצרים? מה יש לך עניין לצאת ממצרים? הקטה אומרת במסכת מגילה, הקטה עבדי אחשורוש ענן. יש כאלה, אפילו יצאו ממצרים, אבל עדיין לא יצאו. למה לא יצאו ממצרים? כי הוא החליף, במקום פרעה, אז הוא עשה משהו אחר, עבד לכסף. נו מה, כן? עצבותה, איך אומר בן ישי, עצבותם כסף וזהב, עצבות, זה מהכסף והזהב, שאדם יש לו מצבוע, מה קרה? כסף, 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 כסף. עצבותם כסף וזהב. אז לפעמים העצבות, גורם לכך הכסף והזהב, הגשמיות. אז הוא עבד, עובד שעות נוספות, ודחילה, כמה אתה צריך? מה, יש לך בנקים ברוך השם, לבניו ובני ביתו אחריו, עד 10 דורות. מה עוד, עוד לעבוד? זה אומר המכתב מאליהו, יש כאלה חושבים, לעבוד שעות נוספות, הוא אומר, זה בר מינן תוספת כללה, הרי בזיעת אפיך תאכל לחם, זה לא ברכה, זה כללה שנתקלה על אדם הראשון.
אז הוא עובד יותר, בזעת הפך תאכל לחם, אז הוא עובד יותר, אז יש לו כללה יותר. בכל אופן, אז הוא עובד, זה מה ההבדל אם הוא עבד לפרעה או עבד, יש כאלה עבדים לכדורגל. אומרים חס ושלום, הוא רואה שזה משחק, אין עולם, אתה יכול לדבר עם הלמפה, בכלל הוא לא רואה אותך. הבן שלו מוציא אותו מול השם ירחם, יש כאלה מסכנים. היום יש לנו גזרה חדשה, יש גזרת האייפון הארור הזה, עבדים לאייפון. אני לפני 3 שנים הייתי נוסע כל יום לאשדוד, הייתי מלמד שם בתלמוד תורה, נסעתי, ראיתם פעם בית חולים נייד, ראיתם? אני ראיתי בעיניים שלי, כולם מחוברים באינפוזיה, באוטובוס, יש כזה, מחברים את האייפון, כן? אוטובוס שלם, כן? כולם מחוברים באינפוזיה לזה, ומדפדפים כל הזמן. אני עמדתי שם, לא היה מקום לשבת, אני לא זקן, אבל תראה, זקן למשהו לבן קצת, מישהו יקום, אף אחד לא קם, לא שם במזיד, לא ראה אותך בכלל. למה? הוא מסתכל, מדפדף שם, לא רואה אותך ממטר. אני, כשהייתי מלמד שם, אז מהעבודה שהייתי עובד, אז הביאו לי מונית בחזור כל יום לירושלים. איזה נהג מונית אחד, אמרתי, אני לא נוסע איתך יותר. תוך כדי הנסיעה, הוא מדפדף, שם את זה מולו, מדפדף כל הזמן. אמרתי, אסור לנסוע איתך, סכנת נפשות. אתה לא, אתה מבין נהג אחר. לא יכול רגע בלי מה ההודעה, מי חי, מי אם קיסר יפן עשה דיאטה, מצאו, מה? כל הזמן, כל הנסיעה, זה גם עבדות. זה עבד. אומרים לרשע, זה לא שאנחנו מקללים אותו, אלא אומרים לו, אילו היה שם, לא היה נגאל. למה? כי מה ההבדל אם אתה עבד לאחשוורוש, עבד לפרעה, או עבד לדברים אחרים? זה אותו סוג עבדות. אמר, אומרת המראה, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. בן חורין האמיתי, כמו שאותר רבי יהודה הלוי בכוזרי כותב, כי עבדי הזמן, עבדי עבדים הם. ועבד השם, הוא לבדו עבד החופשי מאדונה. כל עבדי הזמן, עבדי עבדים הם. ככה לשון שלו. עבדי עבדים, כי מה נפקא מינה? אז אתה עבד למה? כל מיני דברים יש בעולם, אין סוף. כל פעם יצרה הוא לא מתבטל, הוא מתחלף לפי הדור, לפי המצא, לפי זה. כל פעם מוצא משהו אחר. אין סוף לדברים האלה. כשאנחנו היינו קטנים, היו אומרים לנו, בית שיש בו טלוויזיה, אסור להיכנס. אני זוכר, לא היינו נכנסים לבית של הדוד, של הדודה, וסבא, סבתא, אם יש שם טלוויזיה. היום מי שיש לו טלוויזיה, היום אולי הוא צדיק כבר, אני לא יודע. יש כבר היום מכשירים אחרים, שמרחם. אנחנו שהיינו קטנים, למה זה היה ככה? אתם יודעים למה? פשוט. אז היה כולו רע, לא היה בו טוב. ידעו, טלוויזיה זה זבל טיה. אותם האותיות, תל ביזיון. כן, אז לא נכנסים, עד כדי ככה, אפילו לא היינו נכנסים לבית שהיה שם, ככה זה היה. היום יש לך טלוויזיה בכלבים, איכלו בכבלים, בכלבים, אותו דבר. כן, ויש לך את המכשיר הארור הזה, הוא לא צריך טלוויזיה, מה צריך את הטנק הזה? יש לו כזה קטנצ'יק. מה ההבדל? זה היה כולו רע. היינו יודעים, מבינים, תשמע, מה יש שם? מה שהיה בזמנו, אותה מראה, היום כבר... אבל היום יצרה... כן, זה אני אומר. אבל מה קרה היום? נכון, נכון. אבל מה קרה היום? אבל למה אנשים כל כך קשה להם? אתה מנתק אותו מהמכשיר הזה, כאילו ניתקת אותו מהאינפוזיה. בגלל שיש שם גם דברים טובים. ולך דף היומי. אחד ראיתי במוסר, התפלטתי, מוציא לך את זה, וגם אומר לך תהילים, קורא תפילת מנחה, ערבי, מתוך האייפון, אז מה אתה רוצה? אני צריך את זה לצורכי פרנסה, צריך את זה לצורכי רפואה, יש שם דברים חשובים, אני יכול להזמין, אחד אמר לי, מזמין מחוץ לארץ, כבר לא קונה בארץ, דרך האינטרנט הזה, הוא מזמין דברים, דברים טובים יש שם. לא לוקח סיבור, זה מתוך האייפון. נו, השם, אז זה מה זה, תורה ושרץ בידו, אז מה קורה כאן? היצרה הרעה שלא ילך לו אחרת, הוא חייב לערב את הטוב עם הרע ביחד. אם היה כולו סתרה אחרה, אז אנשים היו יותר קל להם להתרחב. אבל בגלל שהוא עשה רע, הטלוויזיה לא הלך לו, מה המציא? דבר שהוא מעורב. טוב הרע. טוב הרע זה הרי עיקר חטא אדם הראשון. מה היה קודם אדם חטא אדם הראשון? יצא הרע היה חיצוני. היה בדמות נחש. אדם הראשון הציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, כולו קודש קודשים. מה זה היה מובן של הנחש או שם נחש או נחש? כביכול הרע היה מבחוץ. אתה מה צריך לעשות?
לדאוג שהרע לא ייכנס אליך. זה היה יחסית, אנחנו לא מבינים את הדרגות האלה, אבל יחסית היה קל יותר. ברגע שאכל מהאדם מעץ הדעת, נתערב הטוב ברע. לכן תראו כל התיקונים, תראו האריזה לברר הטוב מהרע, רפח ניצוצי, לברר, להפריד את הטוב מהרע, להפריד את הטוב מהרע. כי ברגע שזה נהיה ביחד, זה הכי קשה. לך תשחרר אותו. ואיך תשמע, אני בזה מנהל את כל המפעל שלי. מה אתה יכול להגיד לו? מנהל את כל המדינה מהמכשיר הזה. מתפלל גם שחרית וערבית, והכל מתוך זה, גם דף היומי הוא לומד. לך תגיד לו בר מינה מה אתה עושה. בכל אופן, זה מה שאנחנו יודעים לענייננו. היצר הרע הוא מעורב טוב ברע, והאדם אומר, תשמע, אני הייתי מוכן שזה יהיה לבד, זה יהיה לבד. אומר לך, לא, אתה צריך לברר, להשים את הגשמים על הצי המערכה. הגשמים ירדו על הצי המערכה. ולכן זה העבודה שיש לנו את 49 ימים הללו. אנחנו 49 ימים הללו, קדוש ברוך הוא נתנו את זה מתנה, למען תעבדון את האלוקים על ההר הזה. תעבדון זה תעבדונון. אנחנו עובדים 50 ימים, לא סתם לספירת העומר, זה לא תספור אותו וחלסנה. יש לנו חסד שבחסד, גבורה שבחסד, וכולי וכולי. כל יום יש בו התקדמות. למה? עם ישראל יצא ועת עירום והריה, אמרנו בהגדה של פסח, עירום מן המצוות, מה נעשה? אתם חושבים פרעה, לא היה טיפש, לא סתם, אומר למשה רבנו, אתה אומר לי אני מוציא את העם. מה אתה עשה איתם? הרי לא היה תורה עדיין. אדם, אין לי אדם לעמל יולד, אין לי יודע עמל תורה או עמל מלאכה. מה? אדם שעמום מביא לידי חטא, הבטלה מביאה לידי שעמום, אומר לו, אתה לוקח 600 אלף איש, גברים לבד מטף, לאן אתה לוקח אותם? מילא אני מעביד אותם בפרך, מה אתה רוצה שאני אעשה? אחר כך יהיה התמרדות, אתה יכול לאומה שלמה כזאת, ויפרו וישרצו וכו', כל אחד צריך להם, אז אני נותן להם עבודה, לכל הפחות הם עסוקים בעבודה, אם לא יהיה להם עבודה, מה יש לך להשיב על זה? פרעה בא בטענה למשה רבנו, אני נותן להם, נכון עבודת פרך, אבל מעסיק אותם, אתה תיקח 600 אלף איש, לאן אתה הולך? מה אתה עושה איתם? אתה תעביר אותם בפרך? אמר לו משה רבנו, אתה צודק, טענה חזקה, אבל אנחנו לא נדע עד בואנו שמה. באמת אני גם לא יודע מה עבודת השם, אני לא יודע מה זה עבודת השם. אני, הקדוש ברוך הוא אמר, ייתן לנו תורה, ייתן לנו מצוות, אדם יכול לעבוד את הקדוש ברוך הוא בדרך התורה והיראה, נכון? אם בן אדם אין לו תורה בר מינן, השם מרחם, לאן הוא יכול להגיע? מי שאין לו מלאכה ואין לו תורה, לא זה ולא זה, בר מינן, מה יהיה איתו? ברזלים, יושב על הברזלים, משחית וגונה ועושה כל העבירות שבעולם. כמו שאומר עומד, אדם לעמל יולד. אם זכה לעמל תורה, לא זכה לעמל מלאכה, אבל עמל. בטלה, בר מינן. מביאה לידי חן, מביאה לידי בר מינן, כל העבירות שבעולם. אז אומר לו פרעה למשה, אתה לוקח אותם לאן? לאן? תגיד לי, אתה יש לך מדינה? יש לך מקום? לאן אתה לוקח אותם? אומר לו, אתה צודק, שאלה טובה, אבל אנחנו צודק. יודעים שהקדוש ברוך הוא לא סתם מוציא אותנו. יש לנו דבר, קוראים לו עבודת השם. זה עבודת השם. מה אתה צריך לעשות? טוב, תשאיר את הילדים הקטנים. מה אתה לוקח? המקנה בשביל מה אתה לוקח? דרך שלושת ימים, בסדר. נכנעתי, אחרי כל המכות האלה, נכנעתי. דרך שלושת ימים, תחזור. מה אתה לוקח? את הילדים הקטנים, כן? והצון והבקר למה? אומר לו משה רבנו, וגם מקננו ילך עמנו, כי ממנו ניקח לעבוד את השם, אנחנו לא נדע את בואנו שמה. מה פירוש הדברים? כי הגמרא אומרת, לפני מתן תורה, היינו לומדים גזל מנמלה, כן? צניעות מחתול, בעלי החיים. אם לא הייתה תורה ניתנה, לפני שניתנה תורה, היינו צריכים ללמוד מהבהמות והחיות. לראות איך הם מתנהגים, אדם צריך ללמוד מהם, שלמה המלך אמר, לכן הנמלה עצל, ראה דרכיה וחכם, צריך ללמוד. עכשיו, אתה רוצה שאנחנו נשאיר את המקנה פה? לא, וגם מקננו ילך עמנו, כי ממנו ניקח לעבוד את השם. בינתיים צריכים ללמוד מוסר, נכון? אם אנחנו נשאיר את המקנה פה, ממי אנחנו נלמד מוסר? אז לוקחים את הכבשים, את העיזים, הכבשים לא מדברים לשון הרע, ואין להם פוליטיקה, ואין להם שטויות. למה כל האבות הקדושים כולם היו רועי צאן, אברהם, יצחק, משה, דוד, כולם? למה אם בהמות וחיות אין לך לא לשון הרע ולא כלום? מה הסיבה שלא עברנו את האמת? אנחנו הולכים לא לחזור.
כן, גם שואלים יותר מזה, הרי לכאורה קצת גנב את דעתו, אמר לו שלושה ימים אנחנו נחזור, דרך שלושת ימים, פשטות הוא היה צריך לחזור, איך בא אליו בעורמה? שואלים את זה, אחד התירוצים, הוא לא אמר לו אנחנו נחזור, דרך שלושת ימים, אבל לא אמרתי לו שלא אמרנו שאנחנו נחזור. הוא הבין ככה, פרעה הבין שהם יחזרו, אבל הוא לא אמר לו שהם יחזרו, כדי, בכל אופן, כמו שאמר לו, רש"י מבין, לא תכבד את המלכות. רש"י מבין לנו שאמר לו, הקדוש ברוך הוא למשה, תכבד אותו, אפילו כמה היה רשע מרושע והכל, אבל זו כל סוף מלך. אז התנהג כמו, אבל הוא לא אמר לו, אנחנו נחזור בחזרה, נלך דרך שלושת ימים, אבל מרחק היה דרך שלושת ימים, כמו שאנחנו נחזור בחזרה. בכל אופן, זה אומרים לרשע, אם אתה היית שם, לא היית ניגע, לא בגלל שחס ושלום הוא מקלל אותו או משהו כזה, אלא בגלל שהוא צריך לצאת ממצרים, יציאת מצרים, היא לא הייתה דווקא בעניין הגופני, יצאנו ממצרים. בלי התורה אין לנו שום דבר אחר, לא היה לנו שום טעם לצאת ממצרים, למה? אחרי, הקדוש ברוך הוא אמר, את עירום ועריה, ניתן לנו 49 ימים, אלו ימי ספירת העומר. כותב הרשש בנהר שלום, דדע כי השלושים, 49 ימים האלה, הם סוד לכל השנה כולה, וכפי התנהגות האדם ב-49 ימים האלה, כן? ככה מובטח לו כל השנה כולה, ומביא מהזוהר. הזוהר אומר, הנה לשון הזה מביא רשש, כי פסח וימים אלו הם שורש לכל ימות השנה ובה מוליכים אותו. ואומר שיש בזוהר שאדם שעובר את הימים האלה בצורה טובה לא צריך למסור דין וחשבון ביום ראש השנה. שמעתם על זה פעם? הנה הזוהר כותב, אומר ביום ראש השנה דיו יומא דדינא דלאו איהו אלא לעינון דלא נטלו מחלה דאסוותא וגם ששרקו לעשותא דאורייתא. אז יש לנו את הימים האלה מביא הזוהר בפרשת תצווה, שהימים האלה כל כך חשובים שלוקח אותם כראוי ומתנהג בהם כראוי, אז יש לו כבר הכנה ליום ראש השנה, לא צריך לעמוד בראש השנה יום הדין. אם הייתי אומר את זה אני, הייתם אומרים לי מאיפה לך, אבל אם לכם זוהר מפורש, פרשת תצווה, עד כדי כך הימים האלה הם כל כך חשובים, שיש לנו בהם השתבח שמו מתנה נפלאה בימים האלה. לכן הבן ישחי כותב צריך שיזהר מכעס, והתנהג עם בני ביתו באהבה, והכל פעמים בלשם יחוד לפני ספירת העומר, שהוא כותב שמה בן ישחי בלשון חכמים, צריך מאוד להיזהר בימים האלה, כמה כי הם ימי דינים, כמה שאנחנו זה, ספירת העומר, זה מבטל את כל הדינים. המקובלים, זה אין להם כוונות, אתם יודעים, אין כוונות, רק בספירת העומר. ספירת העומר לוקח אולי שעה, הם סופרים ספירת העומר. אין בתפילה, בזה, קריאת שמע על המיטה, לא מכוונים כלום. לכן צריך להקפיד, גם מצד ההלכה, גם מצד דיני תמימות, כתוב תמימות תהיינה לכם, לא לספור ספירת העומר ב-10 בלילה, יש כאלה סופרים מרוחה, לא טוב. צריך לספור בזמנה, בשעה צאת הכוכבים, לספור ספירת העומר. למה אם לא משאיר כוח לדינים? הספירת העומר יש בה סגולות מאוד מאוד גדולות, בספירה הזאת מבטל את כל הדינים, לכן לא ישהה את הספירת העומר. היה ראש הישיבה רבי יהודה צדקה עליו השלום מפורת יוסף, היה לומד סדר, עד אז לא היה שעון קיץ, היום שעון קיץ, אז 7:30, ככה כבר היה נגמר הסדר. אבל לפני 30 שנה, 35 שנה, לא היה שעון קיץ, אז 6:30 בערך זה היה כבר זמן ספירת העומר. הוא היה באמצע הסדר, הוא היה חמותה שלו חמססון מזרחי עליו השלום, בטח הכרתם אותו, קובל האלקי הזה, היו סופרים באמצע. הגיע הזמן, סופרים. כדי לא לעכב את ספירת העומר. ספירת העומר זה דבר מאוד מאוד גדול, וגם מצד ההלכה תמימות תהיינה, צריך שיהיה תמימות. אבל אם הוא סופר ב-10-11 בלילה, גם אין קשר לתפילת ערבית, יש כאלה חושבים זה תלוי בערבית, לא תלוי לערבית. נגיד אחד יש לו שיעור תורה, יש לו מניין קבוע ב-10 בלילה. יש לו מניין קבוע אחרי השיעור. לא קשור לספירת העומר. יכול לספור ספירת העומר, שלא יתבלבל ויספור עוד הפעם, אבל אם הוא מרגיל את עצמו, יספור בזמנה. זה העניין של הספירת העומר. יש שאלה ששואל החינוך עליו השלום. החינוך בספר, החינוך, כולם מכירים אותו, ספר מהראשונים, במצווה שין ו', במצווה שין ו', זה מצוות ספירת העומר.
הוא שואל שאלה מאוד מאוד גדולה, וזה נבין מה המעלה של הימים האלה שיש לנו. הוא שואל, אם אנחנו אומרים שהימים האלה הם ימים כל כך גדולים, אבל כל הזה היה בשביל מחורת השבת, כן? למען לספור 50 יום עד מתן תורה. אם כן, הוא שואל, למה אנחנו לא סופרים ספירת העומר כבר בלילה הראשונה? בליל הסדר, אה? למה הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו עם מחורת השבת? כן? נחלקו הצדוקים האלה, אמרו שבת בראשית, היום בשנה הזאת גם הצדוקים יודעו, כי מחורת השבת זה, השבת זה היה בו, פסח חל בשבת. אבל הם הראש שלהם לא לזה, אמר להם שוטים, רבי יהושע בן חנניה כינה אותם מסכת מנחות שוטים, אז הם למדו משהו אחר. אבל התורה שלנו, קיבלנו מחורת השבת, זה לא שבת בראשית, אלא שבת במושו הפסח. אם פסח חל באמצע השבוע, אחרי יום טוב ראשון סופרים ספירת העומר. השנה שפסח חל בשבת, התחלנו לספור מוצאי שבת, גם לפי הצדוקים, הם זה, כדי מחורת השבת לכולי עלמא. בכל אופן, שואל החינוך, שאלה מאוד עצומה, כל אחד היה צריך לשאול את עצמו, אם אנחנו סופרים בגלל שההכנה שלנו לצאת ממצרים, כדי להגיע למתן תורה, היינו צריכים כבר בלילה הראשונה לספור, בליל הסדר, כבר להגיד היום יום אחד לעומר. הרי באותו הלילה שיצאנו ממצרים, היינו כבר צריכים לספור ספירת העומר. למה אנחנו סופרים רק מהיום השני? הרי כל זה יש תהליך שהוא מקושר זה לזה. ספירת העומר ובליל הסדר קשור זה לזה. כי כל יציאת מצרים זה בשביל למתן תורה. ולכן הקדוש ברוך הוא אומר, תספור ותספור ותספור. אז למה אנחנו לא סופרים בלילה הראשונה? כך שואל החינוך, זה מגדולי הראשונים, מיוחס, לא כתב את השם שלו, מחיבר החינוך, אנחנו לא יודעים. אומרים שזה רבנו אהרון הלוי, מיוחס לרבי אהרון הלוי, רבו של הריטב"א. קדמו, לפני 800, 900 שנה, אז הוא חיבר ספר החינוך. במצווה שינבר, ככה הוא שואל. שואל, כן, למה אנחנו לא סופרים כבר בלילה הראשונה? אומר החינוך, באמת, היינו צריכים לספור כבר בלילה הראשונה, היום יום אחד לעומר. רק למה אנחנו לא סופרים? בגלל שאנחנו מייחדים אותו ללילה הגדולה, הנפלאה, שהייתה בעצם יציאת מצרים, שזה על האמונה, שזה מורה לנו על האמונה, בפרט לפי חלק מהמדרשים, שאותו הלילה בכלל לא שקעה החמה, כן? בעצם היום הזה, יש מחלוקת בזה, שאומרים, בעצם אני יודע, הכוונה לפנות בוקר, בלילה, בחצות הלילה, אז הקדוש ברוך הוא הוציא את עם ישראל, אבל עד הבוקר, עד שיצאו ממצרים, כמו אמרו עם ישראל, מה נצא כמו גנבים בלילה? נצא כמו הפנדי. אמר להם, יש בכלל אתם צודקים, אז בבוקר, בעצם היום הזה. אבל יש דעה בחז"ל, אותו הלילה לא שקעה החמה. זרחה, השמש המשיכה, כן, האמונה בעם ישראל לדורי דורות, לכן אנחנו את הלילה הזאת מייחדים רק להגעת לבלך, רק למצוות ליל הסדר. לא מערבים בו עכשיו כרגע את ספירת העומר. כי הלילה הזאת הייתה לילה מאוד מאוד גדולה. כי הרי חז"ל אומרים, מה לו, עשו מילה. איך עשו מילה? הרי מילה זה פסול בלילה. בלילה לא מלאים, אלא איך מלאו? אותו הלילה לא שקעה חמה. יתרון האור מן החושך, כן? הקדוש ברוך הוא כתוב, יש בפסוק כתוב, ליל שימורים הוא להשם. ליל שימורים הוא להשם, י' כו' כ', הגמרא אומרת, הקדוש ברוך הוא לא מייחד שמו על הלילה. לילה זה דינים, זה על היום, כן. אז איך כתוב, ליל שימורים הוא להשם? למה יש פסוק, ויקרא אלוקים לאור יום, ולחושך קרא לילה. לא כתוב, ויקרא אלוקים לאור יום ולחושך קרא אלוקים לילה, כי אין הקדוש ברוך הוא מייחד שמו על הלילה, כן? או איוה אשריך, זהו. אז אם כן, איך כתוב ליל שימורים מול השם? אז הוא אומר, הלילה הזאת לא היה שם משקיעה, היה אור, לכן אמר ליל שימורים מול השם. הזמן, בכל אופן לפי השעון, זה היה צריך להיות לילה, אבל בפועל לא היה לילה. לכן הלילה הזאת היא כל כך הייתה גדולה, וכותב המכתב מאליהו שכל שנה ושנה חוזר אותו הערה. אותו הערה שהייתה לנו בזמן שיצאנו ממצרים, כל שנה ושנה חוזר אותו הערה לעם ישראל. לכן הוא מסביר שבחנוכה, שנעשה נס כזה גדול, ששמונה ימים דלקו הנרות, מה כתוב בגמרא מסכת שבת?
לשנה הבאה כבעום חובה. כן? למה לשנה הבאה? ראיתם איזה נס היה לכם? נס כזה גדול, מדליקים שמן ליום אחד, ולשון השאילתות ברב החי גאון כותב, אפילו ללילה אחד לא היה בו, אפילו לילה אחד לא היה בו, וזה הדלק 8 ימים, יש לך נס גדול מזה, כן? אז כבר באותו השנה, למה כתוב לשנה הבאה כבעום חובה? מסביר המכתב באליהו, רצו לראות אם חוזר הערה. הרי עם ישראל לא היה חסר לו ניסים, יש מלא ניסים, אין סוף, אבל לראות האם הימים האלה מסוגלים שבאותה השנה, כל שנה ושנה יחזור אותו הערה. לכן היו צריכים חכמי ישראל לשנה הבאה להגיע עוד הפעם כ"ה בכסלו ולראות האם מרגישים את הערה הגדולה הזאת, אז חזרו וכבר, כי חגי ישראל השתבח שמו זה לא חג ועוד חג ועוד חג ועוד חג, לא, אותו יציאת מצרים, אותו מתן תורה, אותו דבר בדיוק חוזר על עצמו כל שנה ושנה, כל שנה ושנה. הרי היה לכך, יש בגמרא מסכת שבת, אומרת המראה, לא מקיזים דם בערב חג השבועות. כן? הקזת דם לא עושים בערב חג השבועות, משום שבעם ישראל שקיבלו את התורה בשנת בית אלפים תף ממחן, לפני 3,331 שנה בדיוק על המילימטר, אז היה יציאת מצרים, ואז היה גם כן באותו השנה אחרי 50 יום, היה מתן תורה, בית אלפים, תף ממחית. תעשה אנחנו עכשיו התשעת, ש-5,779, פחות 2,448, יוצא לך 3,331, בדיוק על המילימטר. הכל מסודר. אומרת הגמרא, הלכה. לא מקיזים דם בערב חג השבועות. מה קרה אחר? מה העניינים? אומר, בגלל שבערב חג השבועות, שעם ישראל קיבל את התורה, היה מזיק אחד ושמו תבוח. ואם לא היו מקבלים את התורה, היה המזיק הזה מזיק אותם. יש לו שליטה ביום הזה. לכן, לא מקיזים דם בערב חג השבועות. אומרת הגמרא, ובגלל זה גזרו רבותינו כל ערב יום טוב, לא ערב יום טוב של פסח, לא ערב יום טוב של סוכות, לא מקיזים דם, וכך נפסק להלכה. היום אנחנו לא עושים הקזת הדם, אבל בזמנם היה חייב לעשות הקזת הדם, היה פיקוח נפש. לא עושים הקזת הדם בערב יום טוב. ראיתי שהרב קניבסקי, השם ישמור אותו, כותב, שגם לא לעשות בדיקת דם, מי שבדיקת דם צריך לעשות, לא יעשה בערב יום טוב. מי שזה חובה, מי שזה סכנה וכדומה, ודאי שיעשה. אבל סתם ככה, לא לעשות. למה? פלא פלאים. בגלל שלפני 3,331 שנה, היה מזיק אחד שיצא, מתי? בערב חג השבועות, עד היום בימינו, אנחנו גם כן, לא, מה הקשר? מה הקשר? אז הוא היה, אז נתן תורה, אז היה המזיק הזה יצא, והמזיק הזה יש לו שליטה. גמרנו, חלס. מה אתה רואה? עד היום. מה אתה רואה מכאן? דבר פלא. אותו מתן תורה חוזר. אותו חג הפסח חוזר. כמובן כל אחד לפי מה שיכול להכיל את הדרגות של הזה. החתם סופר כותב, אני הייתי מרגיש בטעם של האפיקומן את טעם של הבשר של קורבן פסח. ככה הוא כותב. אומר, אני מרגיש בטעם של הלחם, מרגיש טעם של בשר. אז כל אחד כפי המעלה שלו מרגיש את הזה. האפיקומן זה מתן תורה, זה היה גם, איך אמר לו שמה, בא אחיך במרמה ולקח ברכתך. מה זה בא אחיך במרמה? במרמה גימטריה אפיקומן. זה היה בליל הסדר, אמר לו שמה, כך שנגד היה עזים, כן? למה שנגד היה עזים? למה? ראשי מביא, חזן מביאים, אחד כנגד קורבן פסח, אחד כנגד קורבן חגיגה. אבל יעקב בא בעורמה מהשמיים, רבקה אמרה לו, התאמר עליי בנבואה, עליי קהילתך בני, הכל מסודר, אני כבר מהשמיים מסודרת, לך אתה מהר תביא שנגד דיי עזים. בא עשיו, אומר לו, ברכני גם אני אביא. אומר לו, לא אפשר. למה אפשר? בא אחיך במרמה ולקח ברכתך במרמה, גימטריה
אפיקומן. אותו דבר, זה היה ליל הסדר. הוא אומר לו, אני כבר אכלתי אפיקומן, אני כבר אסור לאכול אחר אפיקומן כלום. צריך שירגיש טעם של אפיקומן. מה טעם של אפיקומן? מה הקשר? אלה הצדיקים היו מרגישים, החתן סופר כותב מפורש, שהיה מרגיש בטעם של האפיקומן, היה מרגיש את הטעם של הבשר, השתבח שמו. אז בואו אנחנו רואים כמה הימים האלה נפלאים, אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא, שכשם שזכינו לחג הפסח, כך נזכה לחוג גם כן את כל ה-49 הימים האלה, שהם כנגד 49 קניינים, יש לנו בפרקי אבות פרק ו' 48 קניינים, כל יום קניין אחד, כל יום. ביום ה-49, אז יש דעות שאומרים, זה תפילה. כי ב-48 קניינים לא כתוב שמה תפילה, כתוב בדיבוק חברים, בקניין זה, בקניין זה, אבל לא כתוב תפילה. אז זה התפילה, כל הדברים האלה, זה תהליך גדול שהתחלנו בו ברוך השם, ויהי רצון שנזכה לקבלת התורה בשמחה ובתולי יום, נזכה להינצא מאיסור חמץ אפילו במשהו, אמן כן יהי רצון. בכבוד הרב.